דן, אנחנו חייבים לסיים. אני רואה שאין סיכוי בכלל אצלכם. לא, אצלנו... לא, בסדר, אבל צריך לשמוע גם אותך, זה בסדר, אנחנו מעלים אותך בשביל להתווכח. אנחנו לגמרי מה? כן, אני מוזר. שקט, לגמרי מה? תן לי להשלים את המשפט, אתם לגמרי רדיו שפוט וזה ניכר. כן. אני פשוט מין ישראלי. רק שנייה, תן לי להשלים את המזמן, דן. גנבו לך את המדינה, וזה מה שאתה מרגיש, ואתה לא יכול לשמוע אף קול שהוא לא מהגוורדיה הנכונה, ששחית ב-30-40 שנה, אוקיי? אתה לא יכול לראות את האספסוף שאתה בז לו, אומר לך את האמת בפנים, ואני שמח להיות רדיו שפוט, כשהרדיו השפוט הזה לקח מאנשים כמוך את המיקרופון. איזה קשקוש. דן שילון, נסיים בטוב, כן, פשוט מדהים, גם לא מדייק, אתה יודע, הוא לא יודע. גנבו לו את המדינה, אתה לא מבין את זה, אסור בכלל להשמיע את הדעות האחרות, כשבן אדם כמו דן שילון מדבר. אני פשוט עדיין נשאר לי מעט מהכבוד, באמת הרצתי את התוכניות ואת איך שהוא עושה את זה, אבל אני צריך להיפטר מזה. בסדר, גם זה הייתה טלוויזיה אחרת, בוא, דן שילון, עם כל הכבוד, רוב הזמן הוא אירח קוקסינלים ואביב גפנים, כאילו, בסדר, נכון, הוא עשה תוכנית טובה, אבל זה היה בידור, שאתה יודע, בוא, כמות, בוא נגיד ככה, כמות, סליחה ואני אשתמש במילה גסה, העוננות שדן שילון שפך על רבין, אני מזכיר לך, בתקופות, תקשיב, שאיברי גוף נתלו על עצים באפולה והיו צריכים להוריד אותם, אוקיי? אז הוא ידבר על שפוט, האיש הזה ליקק את העכוז של האנשים שהביאו לפה 1,500 נרצחים ותקופה הכי נוראית שהייתה במדינה. הוא יכול לדבר על שפוט? בדיחה.